הרמב"ן כותב על התורה, מי יתחיל להילחם בעמלק? אומר הרמב"ן הקדוש על התורה, עמלק היה מזרע עשיו, וזו הייתה המלחמה הראשונה בראשית הגויים, מישהו שלא פחד מאיתנו, מי זה היה? עמלק. ומזרעו של עשיו היה לנו גלות, והחורבן האחרון שאנחנו נמצאים בו, זה אותו עמלק מזרעו של עשיו. כמו שכתוב, כי יד על כס יה, מלחמה להשם העמלק, נשבע הקדוש ברוך הוא בכיסא הכבוד, שאין כיסו שלם עד שימחה זכר עמלק, נו, מן העולם. אומר הרמב"ן, אנחנו בגלות אדום שזה מלכות רומי, כאשר ינוצח עמלק שזה רומי, אז נבשה לעולם. מי יתחיל להילחם בעמלק מלכות רומי אדום? אומר הרמב"ן, אליהו הנביא ומשיח בן יוסף עם זרם, הם יתחילו להילחם במי? בעמלק, באדום. למה דווקא אליהו הנביא ויוסף, זרע יוסף? למה כל מישהו משורש נשמתו של יוסף הצדיק יבוא להילחם בעמלק? למה דווקא הם? למה לא זרע דוד המלך? מי אמר את זה? מגיע לו כפיים לצדיק. תראו רבותיי, רב צדוק הכהן מלובלין כותב בספר ליקוטי מאמרים, למה עמלק נופל ביד זרעו של יוסף? כבודו שמח? מהשיעור? אתה עוד שנייה עולה לשמיים. תקעו לך אדום אש, אשריך. למה עמלק נופל ביד זרעו של יוסף? בגלל שהוא לא ראה קרי מעולם. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, אין שייכות וטענה לעמלק, לכך הוא נופל בידם. דווקא הוא נופל במה? ביד זרעו של יוסף. אבל רבותיי, עיקר הגאולה והמשיח, על מי נקראת משיח שמי? משיח בן דוד. אז רגע, אנחנו נתקעים פה. אז מה זה בעצם זרעו של יוסף שלא ראה קרי מעולם? תשימו לב רבותיי, היום בדורנו יש בעם ישראל שתי סוגים של נשמות. יש אדם שהבחינה שלו זה משיח בן יוסף. מה זה הבחינה שלו משיח בן יוסף? זה בן אדם צדיק, שומר על ברית הקודש, שומר על העיניים, בקדושה גדולה שאין כדוגמתה. הוא לא רוצה ניסיונות, הוא לא יצא לניסיונות החוצה. הוא לא הולך לעולם, הוא לא מסתובב, טס ממדינה למדינה, הולך ממקום למקום, ומסתובב בכל העולם, הבן אדם, תן לו להיות במערה, תעזוב אותי מבחוץ, אני מנותק, לא יודע מה קורה בעולם. הוא רוצה להיות כמו יוסף הצדיק, לשמור על הברית, לא רוצה ניסיונות, רוצה רק שמירת הברית בקדושה ובטהרה. זה משיח בן יוסף. זה הזרע של משיח בן יוסף. הוא יתחיל להילחם בעמלק. זה לא יכול להביא את הגאולה. צריך מישהו שיביא את הגאולה. מי זה מביא את הגאולה? משיח בן? מי זה משיח בן דוד? אז זה משיח בן דוד, זה פייטר, דוד המלך. ארדוף אויביי ואשיגם. לא אשוב עד כלותם. דוד המלך היה יוצא למלחם, אומר, אני לא חוזר עד שאני שוחט את כולם. כל מי ששונא את עם ישראל, את השם יתברך. ככה היה דוד המלך. אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך, תשמעו אותו רבותיי, תראו איזה שמחה ילכם בלב ונעשה את הקדיש, ונעשה את הקבלות. דוד המלך, כשהוא יצא, איך הוא יצא? באיזה צבע? נו, מי יודע? אדמוני. למה? למה הוא היה אדמוני? ותשימו לב איך רוב הדור שלנו, שיש להם את הטבע הזה, הוא מזרע דוד המלך. הוא אומר המערכו בספר החיזיונות, שכתוב בגמרא, כל הגדול מחברו יצרו הגדול ממנו. ולכן דוד המלך, תשמעו רבותיי, תשמעו טוב, דוד המלך, הנשמה שלו הייתה גדולה, ובפגם של חטא אדם הראשון, נשמת דוד המלך התערבה ברע גדול מאוד, והיא נפלה בכל הקליפות. הנשמה של דוד המלך נפלה בעמקי הקליפות, ולכן כשהוא בא לעולם, מה קרה לו? יצא איזה צבע? אדמוני. כי למה, מה זה קליפות? הקליפות זה אדום, זה דינים, צבע אדום. והוא עשה עניין של בת שבע, ובגלל לא נחשב לו לכלום. ולמה? בגלל שהוא בא פעם ראשונה לעולם, הוא יצא ממקי הקליפות, היה לו יצר הרע גדול מאוד. דוד המלך היה לו יצר הרע גדול מאוד, רבותיי. זה דוד המלך, זה הנשמה הגבוהה. אדם שיש לו נשמה גבוהה ביותר, יש לו יצר הרע גדול מאוד. בת שבע, אביגי, כל העניין הזה. יצר רע גדול מאוד. והוא בא לעולם הזה משותף עם רע גדול מאוד. למה הוא בא לעולם עם יצר רע כזה גדול? אומר המערכו, כי אם הנשמה גדולה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לה
שהיא תבוא עם הקליפה, עם היצר רע, שיהיה לו יצר רע לבן אדם. והקדוש ברוך הוא מניח אותו ביד יצר רע, למה להראות שהנשמה שלו יכולה לנצח את הסיטרה אחרה. ולכן אומר הזוהר הקדוש, זרע דוד המלך צרוף מצד זה ומצד זה. כמו שכתוב, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך. מה אומר רש"י? בכל לבביך בשתי יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. הכל צריך כאחד, וזרע דוד המלך כך צריך להיות, יצר הרע גדול מאוד ויצר הטוב גדול מאוד. מה הפירוש רבותיי? השתבח שמו לעד. זה הנשמות של הדור האחרון לפני ביאת המשיח, שיש להם יצר הרע גדול ביותר שאין כדוגמתו. הנשמות רבותיי של הדור האחרון יש להם יצר הרע גדול מאוד. והניסיונות שהקדוש ברוך הוא שם לנו בדור הזה, ב-20 שנה, 25 שנה האחרונות, דבר שלא היה מיום בריאת העולם, רבותיי, יצר הרע, כזה גדול של מה? של פגם הברית, של העריות, של כל העורלה ופריאה, של תאוות הניוף, דבר שלא היה מיום בריאת העולם. ואנחנו יהודים מאמינים, ובגלל שאנחנו מאמינים, אנחנו רוצים לקיים מה שכתוב בהלכה, שולחן ערוך, שמרן הורה בשולחן ערוך, אין לך עבירה קשה בכל התורה כולה כמו המוציא שכבת זרע לבטלה, שעליו נאמר ידיכם דמים מלאו וכאילו הרג את הנפש. שהזוהר אומר יותר גרוע ממי שרוצח בן אדם, שזה רוצח בני אדם, זה רוצח את הילדים שלו, את הבנים שלו. אנחנו מאמינים ריבונו של עולם, אבל תראה איפה שמת אותנו, באיזה יצר הרע. תראה איזה דור. הדור שלנו איבד את כל מה, את כל הפרופורציות שיש. ולכן הגמרא אומרת, כל מי שמשחית זרעו לבטלה, הודו, נהפך עליו למשחית. בן אדם שעושה זרע לבטלה, הוא נהיה משחית, הוא נהיה רע. הוא נהיה בן אדם רע לסובבים אותו. ולכן חכם מנשה אומר באהבת חיים, שמי שמה פוגם בברית הקודש, הוא יכול להגיע למה, לאיזה מעשה? של רצח, לרצוח בני אדם. למה? אם הוא לא מרחם על הילדים שלו, על הזרע שלו, למה בכלל לא רחמים על בני האדם, יהודים שבצלם אלוקים נברא אדם? למה? בגלל פגם הברית. הוא נהיה מושחת, מידות רעות. אז איך רבותיי, הקדוש ברוך הוא שם אותנו בדור הזה, והוא רוצה ריבונו של עולם, שנשמור על הברית, יא ריבונו של עולם, איפה שמת אותנו? באיזה דור? זה רבותיי, סוד הגאולה. משיח בן דוד, זה לא אדם שתמיד צדיק יסוד עולם, שכל היום שמור, כל היום סגור במערה. לא, דוד המלך תמיד היה בניסיונות, רודפים אותו, רוצים להרוג אותו, בורח מפה, בורח לשם. כשאדם רבותיי בבריחות, היצר הרע אצלו יותר גדול. למה? הוא אומר, הנה תראה, קשה לי בפרנסה. אז מה הוא עושה עכשיו? אני אפגום בברית, זה יעשה לי שמחה, וכן הלאה. תמיד הוא בניסיונות. אבל רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שדווקא בניסיונות האלו הקשים, עם כל הקושי הגדול שיש, אפילו שיש ניסיונות בפריצות, בעריות, בגשמיות, ברוחניות, אנחנו נשמור על ברית הקודש. ולכן רבותיי, כתוב, רואים את המשיח צומח משערי רומי. מה הכוונה? כשאנחנו עם ישראל נתחזק ונכניע את קליפת עורלה ופריאה, שזה פגם הברית, אז רואים את המשיח צומח משערי רומי, בזכות כל אותם בעלי תשובה שישמרו על ברית הקודש, בזכותם יבוא המשיח, בזכותם תבוא הגאולה. כל אחד שיחזור בתשובה, ישמור על הברית, יעשה מסירות נפש לכבוד אבא שבשמיים, לכבוד השכינה הקדושה, ישתבח שמו לעד, משם תבוא הגאולה, משם תצמח הגאולה.